בסרטון זה אני רוצה לתאר רחבה מוניטרית במשק באבטלה, משק סגור. כלומר, y קטן מ-yf, im שווה לאקספורט שווה ל-0. הבנק המרכזי מגדיל את כמות הכסף, בוא נניח על ידי הורדת יחס הרזרבה. אז הבנק המרכזי מוריד את יחס הרזרבה. מה קורה לשיווי המשקל במודל IS-LM? אז נתחיל עם זה ש-M גדל, גורם לכך ש-M חלקי P גדל, כמות הכסף הריאלית גדלה, ויש לנו תזוזה של עקומת M חלקי P ימינה. אז זה מביא אותנו לריבית יותר נמוכה ולמעבר לנקודה P. ומה קורה לנו כאן? זה בשוק הכסף. מה קורה בשוק התוצר? בשוק התוצר עקומת LM זזה ימינה, כיוון שזו עקומה שלמעשה מושפעת מכמות הכסף. שכמות הכסף גדלה, עקומת LM תזוז ימינה ל-LM1. אז אנחנו עוברים לנקודה B. יש לנו למעשה שער ריבית נמוך יותר עם תוצר יותר גדול. יש לנו השפעה משנית. מהי ההשפעה המשנית? שהתוצר גדל, גם הביקוש לכסף עולה, ואז הביקוש לכסף עולה, יש לנו פה L-Y1, ולכן למעשה יש לנו פה קיזוז קצת של שער ריבית, הוא עולה קצת, הוא לא בדיוק יורד ל-R1, איפה שהוא נמצא באמצע. אז בסופו של דבר, התוצר גדל, שער ריבית עולה. זאתי התוצאה של הרחבה מוניטרית במודל IS-LM. בואו נראה מה קורה לנו בסיכומו של דבר. M גדל, M חלקי P עולה, למעשה עקומת LM זזה ימינה, התוצר גדל, שער ריבית יורד. מבחינת דוח מקורות ושימושים, מה יש לנו? אז יש לנו גידול של התוצר. מצד אחד יש לנו גידול של הצריכה הפרטית, כיוון ש-Y פחות YD גדל, שזה הכנסה פנויה. I עולה, כיוון ששער ריבית ירד, ו-G נשאר קבוע. אין לנו פה ייצוא ואין לנו יבוא, אז הרחבה מוניטרית מגדילה את התוצר, מגדילה את הצריכה הפרטית, מגדילה את ההשקעות במשק. במצב של אבטלה זה טוב שהבנק המרכזי יש לו יכולת לבצע מדיניות מוניטרית מרחיבה.